איך אני מתמלא? מתמלא אמיתי. כן. אם אני כאילו מתמלא מ... מתמלא מבחורה, שם לדוגמה מבחורה, אז גם זה ירד, הרי כל מילוי... תלוי איזה... אני כבר. מה טוב? לא הבאתי מה שאלה. הוא מתיש. שאלת איך הייתי... שאני מלא, נכון? אתה לא מתמלא. כאילו עד היום, עוד לא ידעת איך שואלים שאלה, אז איך אני מתמלא? האם? האם? עכשיו תעצור. עכשיו איך אני מתמלא, נכון? עכשיו, אתה מתמלא על ידי דבר שקוראים לו ריכוז. ריכוז. מה זאת אומרת ריכוז? ריכוז הכוונה שאתה צריך להתחיל להתרכז במה שאני מדבר. שלב ראשון, להתחיל להגיע למפגשים. עכשיו, אתה לדוגמה איחרת, לא היית פה היום, אתה באת רק עכשיו. עכשיו הרי נכנסת, אתה לא שמעת מה שהסברתי קודם. קודם, במקום שלך, ישב מישהו מאוד דומה לך. כשאמרתי לו משהו, מה אמרתי לו? במקום להסתכל החוצה, להסתכל פנימה. במקום לשאול איך אני מתמלא, מה אני עושה, לשאול למה אני ריק. נכון? זה לפני כמה זמן זה היה? 20 דקות. לפני שוב. כן. כאילו, מה נסגר איתך? אני מסביר לפני, כאילו לפני כמה דקות הסברתי לך, אמרתי לך, במקום שאולי איך אני מתמלא מה אני עושה, תשאל, למה אני מרגיש ריק? למה יש לי ריקנות? נכון זה היה? נכון זה קרה קודם? נו, אז מה, עכשיו בוא ננתח משהו אחר, למה שאלת איך אני מתמלא? כאילו מה, לא היית פה קודם? ובעוד כמה שעות או ימים הוא יגיד לי, אז למה לא אמרת לי? אז תגיד לי, הייתי, במקום להגיד לי לחפש איך אני מתמלא, תסביר לי שאני אשאל למה אני ריק. או האם אני רואה. מה הבנת? אני רוצה שנעביר את השיחה הזאת למקום אחר. להבין למה, מה התפקשש ממה ששמעת למה ששאלת. זה, אם תבין את זה, הגעת לפריצת דרך. מה הבנת להסביר? עושה הקשבה אולי? לא, הוא הקשיב, הוא אפילו חדר, אפילו קודם עוד אמרתי תודה שהוא הבין אותי. קורא לי הרבה פעמים שאני מבין משהו, כאילו, פתאום זה אצ'ה. נעלם. אתה טוען שזה נעלם? שנייה, זה כאילו אני עובר משהו אחר. וגם יכול להיות ש... נעשיות. תמתין, מה אכפת לך? תמתין שהוא יבין למה זה קרה. אנחנו יכולים לתת לו עוד שורות למה זה קרה. אבל גם אותם הוא ישכח. אני רוצה שהוא יבין למה זה קרה. עכשיו, אתה מבין שזאת בעצם בעיה רצינית. כי אני יכול לתת לך עכשיו עוד 100 תשובות. אבל שנייה אחר כך, אין לזה משמעות, אתה כבר עושה משהו הפוך. עכשיו, מה אתה חושב? מה הדרך? הבנה עצמית? לא, רגע, בוא נחשוב מה אנחנו מחפשים עכשיו. אנחנו מחפשים משהו אחר. אנחנו מנסים להגיע למקום שכשתבין משהו שזה יישאר איתך. בסדר? הגיוני לך? יפה. מה אנחנו מחפשים? דבר. מה, אתה צריך בשביל? לא. אני רוצה, לא אכפת לי מילוי, לא מילוי. אנחנו מדברים על נושא אחר, שכשאתה מבין משהו, שהוא יישאר איתך. שלא יכול להיות שאני מסביר לך משהו, ואחרי 20 דקות אתה פתאום כמו עולה חדש, איך אני מתמלא. כאילו, מה זה שאלות האלה? כאילו, מה עשית פה כל החודשים האחרונים? אתה עולה חדש? שנייה. נכון, יפה. תמשיך. מה אנחנו מחפשים? כאילו, מה אנחנו עושים? תקשיב, אתה שואל שאלה. אני, אין לי חשק לתת תשובה. למה? כי אני אומר, נתתי לו תשובה. לא אותו שאלה, לפני זה הוא התעלם. אתה מבין? אז אני אומר, כדי שנוכל להמשיך לעשות שיח בצורה הגיונית, בוא נבדוק איך אנחנו מגיעים למצב שלפחות מה שנותנים לך שישאר שם. אני הייתי כאילו שומע את זה, דווקא. אז כאילו אחר כך. לא אחר כך. אוקיי, בוא תיתן. רגע, אז קודם כל בוא נגדיר מטרה.
המטרה היא, השאלה שאנחנו מחפשים, צריך להגיע למצב שכשאתה מבין משהו, שההבנה נשארת איתך. כמה שיותר זמן. יפה. אז תגדיר אתה את המטרה. תגדיר, מה אנחנו מחפשים? בסופו שלך, מה אנחנו מחפשים? אני מחפש שאני מבין משהו, זו דעה מסוימת, שאני רואה אותה בעלת ערך, שאני אשמור אותה אצלי, שתהיה חלק מהחיי, חלק מההסתכלות. כשאני מרוויח כסף, שהוא יישאר אצלי, שלא הרווחתי אותו, ועכשיו הוא הלך לאיבוד. עכשיו איפה מרוויחים כסף? אבל לפני שנייה הרווחת את הכסף. הלכה לפני שנייה נתנו לך, מה אתה כבר איבדת אותו? מה אתה חושב? בוא ניקח דוגמה מהעבודה שלך. תן דוגמה מהעבודה שלך למשהו שאם לא היית שומר עליו, אז איך שהוא היה בא כך, הוא היה הולך ועשית משהו כדי שהוא יישאר. בוא ניקח כאילו אותו. תראה, אנחנו, אתה ישות שקיבלה משאבים ונעלמו לה משאבים, ואז היא עוד פעם צריכה משאבים, נכון? אני הבנתי משהו, אני עושה את זה על חיי, אני הרבה פעמים נכון, זה בדיוק מה שאני אומר. אם האדם כאילו נורמלי קונה פעם אחת, אני קונה שלוש ארבע פעמים. למה? כן, איזה נעבר, נשמע, אני לא שומר על זה, שם את זה, אין לי כוח הלך לקחת את זה, זה נעלם. עכשיו בוא תתן לי דוגמה, למשהו שאתה שומר עליו ואתה לא הולך לקנות ארבע שלוש פעמים. משהו שאני שומר עליו? כן, כי לא כל הדברים אתה מאבד אותם. הרכב שלך נגיד, הנעליים שלך. אבל כל שבוע אתה מאבד רכב? לא. יש לך אתה שומר, יש לך אתה עושה אמצעים בטיחות מסוימים. כן. עכשיו, יש פה שתי שאלות. א' כל, מי מחליט, או לפי מה אתה מחליט, עד כמה לשמור עליו, כבד כל איך אתה שומר עליו. אני מחליט לפי כמה שזה יקר לי, שאם אני אאבד אותו זה יגרום לי כאב. או שזה דבר... כן. דיינו כמה שאני אתן לעשות את זה ברצינות, כמה שחשוב לי. כמה שזה חשוב לי. ואיך אתה שומר? או שאם זה יאבד, זה יהיה כל כך קשה לספוג את זה, אני שומר. ואיך אני שומר? כמו שאני יכול. מה לדוגמה? שיהיה קרוב אליי, אני חושב עליו יותר זמן. כן. אני עושה לי תזכורות לגבי הדבר. מה זה אומר לגבי העניין שלנו? זה אומר לגבי העניין שלנו ש... שמע, רוב העניין אני לא עושה את זה ככה. שמה? רוב הדברים שלי אני לא שומר עליהם, כאילו ב... תקשיב, אנחנו גם דיברנו על זה פעם, שזה משהו בגישה שלך שצריך לשנות. כי זה כאילו... תראה, אני בעד שתגיע לאחדות במרכאות תוך כדי משחק כדורגל, שאתה בשער, תבין מה שאתה רוצה, שאתה רץ, לא משנה מה. אבל בפועל, הגישה הכללית זה גישה של כאילו, תבין כזה סטלבט כזה, אז בסדר, הוא נתן לי תשובה, הבנו, מה זה משנה, בוא נשאל עוד פעם, אפילו לא זכר מישהו, נתן לי את אותו תשובה, לא אותו שאלה. משהו בא, עכשיו, זה, שזה בסדר, אתה אומר, בא לי לסטלבט, אני רוצה לסטלבט. אבל אז אתה אומר, אבל אני כבר כל כך הרבה פה זמן פה, למה אני לא מצליח להתקדם? כי כל מה שהביאו לך זרקת. הוא הלך לאיבוד. אז מה אתה אומר? אתה אומר לא, תיקח את זה ותדביק לי את זה לראש. דבק, קח דבק שלוש שניות, תדביק, שגם אני אשתה שישאר. נכון? אבל יש לך בחירה חופשית. אתה מבין? יש לך בחירה חופשית. עכשיו... תבין עכשיו, אין לי עניין, תבין אם הייתי חושב שהעולם רע, והייתי משוכנע שהוא רע, והייתי חושב שזה שאתה לא מבין הכל זה מאוד רע, אז הייתי מוסר את נפשי לגרום לכך שמה שתבין לא יישכח ממך לעולם. אבל אני לא חושב שהעולם רע. אני חושב שאפשר לומר שהוא רע, אפשר לומר שהוא טוב, ואני מוכן לזרום עם זה שאתה מתלונן ולתת לך תשובות. אבל אני לא מוכן להתאמץ לריב איתך, להכריח אותך להבין. תבין אותי? כאילו אם הייתי חושב שזו בעיה מאוד חמורה עבורי, שאתה לא מבין, אז הייתי ערב בוקר בצהריים, לוקח אחרי זה ומחבר אליך את המידע כדי שלא ילך לריבוי. אבל אני לא חושב שזה רע, אני אומר, הוא לא מבין כן ממה זה משנה. יש לך שאלה, אני אומר, בוא נזרום מזה שזה בעיה, בוא ניתן התשובה. ולכן, אם אתה לא תגלה נכונות להדביק את זה אליך, אני לא יריב איתך. כאילו זה אתה לא רוצה, כך זרוק לפח, מה אתה רוצה, לי זה לא בעיה, אני מבחינתי עכשיו, אתה עכשיו זה בסדר? מה הבנת?
הבנתי שאני צריך להצטרך קצת יותר בלצים. לא, אני אשתעשה, כמו שאני אשתעשה עם רוב הדברים, בגדול. זאת אומרת, אם אני צריך להיכנס, אם אני רוצה כמובן. איך לשנות גישה? יש לי שאלה. קודם עכשיו. אני מבחינתי, כשאני מתחיל לשנות גישה, אני מבחינתי, כשאני מתחיל לשנות גישה, אני מבחינתי, קודם עכשיו, מבחינתי, אל תשנה את הגישה, אל תשנה, תשאר איך שאתה, למה להשתנות? גם הרי זה עצמו, מה זה משנה? תשאר איך שאתה. אבל תהיה מודע לזה, לעלויות של זה. אין בעיה, אתה אומר, לא בא לי לשמור על זה, אל תשמור על זה, אבל תהיה מודע לזה שזה ילך לך לאיבוד. מבחינתי, תבוא, תסתלבט, מה שאתה רוצה, לגיטימי. אבל אל תבוא בתלונות, לא לי ולא לך, למה אני לא... ומגלה חזיונות. אתה יודע למה אני מתלונן? יש את הזמנים שאתה כן מתלונן. סיפורים, מה אתה רוצה? לא, אתה תקן אותי זה משחק, ואז אני לא אשתתף בו. אין לי כוח להשתתף בו, אני לא בא בשביל המשחק. משחק יש באינטרנט. פה אני צריך דברים רציניים. טוב, מה הבנת? הבנתי. שאני צריך ככה שדומה להיות כאילו... ככה זה אני קצת יותר ברצינות ולשמוע דברים שאני... שימו לב שהוא כבר פעמיים. הוא אומר, אני צריך להתייחס לדברים קצת יותר ברצינות. כי למדתי בהתחלה מה קצת יותר ברצינות זה עכשיו, הוא אומר, לא, קצת, בפעם השנייה הוא מדגיש שזה רק קצת יותר ברצינות. הוא לא אומר, אני צריך להתייחס ברצינות.